saya, anda saya. Anzi, dopo escono anche Teilim. Dopo te li dimmi al Hamim, se lo trovano anche questi due, lo prendi per Teilim. Kaddish ישר להגיד כי אין מניין. תפילת הדרך. זה מנחה. מנחה ומעבד. לא, זה סידור? זה סידור? לא, זה הטלם, הטלם, הטלם. טלם, פשטודו. נכון, גם היית שפציים במסור, אתה אוהב שזיין. חושב שיהיה. זה ערבית. מנחה וערבית. מנחה, אבל לא, לא. על מרח. אין, אין מנה רחמים פה, משתו. בקרקע לבקע. אמן, כספי ארבס, לא, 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 לא. נשים נתנו כאן לעילוי נשמתה של זאת וזאת וזאת, ותרמו כל מיני ספרים, שיחי צדיקים לפסח, אני יודעת. כל מיני כאלה נתנו... שפת אמת, מה זה שפת אמת? זה פרשנויות כאלה, נכון? אין כאן, זה נתרם על ידי מישהו. אמרו חז"ל, בפסוק, כמו זה, יש כאן פרשנות לתורה, אני לא שומעת. כן, אין כאן סידור. לא, נשתוק. נשתוק, בסדר. כן, נשתוק. לא, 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 תלם, תלם, רק תלם, כל תלם. ספר תלם, כל תלם, כל תלם, כל תלם, כל תלם, כל תלם. זה הסייף. תלם יש פה מיליונים, אנחנו לא צריכים תלם. תלם לא צריך. תלם לא צריך. תלם יש פה. אין סידור. זה מה שהם נותנים בשביל לא לעבוד במלחמה זה תהילים. אין סידור. אין לנו עוד נר אחד בשביל... לא, לא, לא סידור. לא? יש, נכבר. לא, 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 לא סידור, לא, לא. מה זה תהילים? לא. תהילים? כן, תהילים. לא, מאיפה את הנר שקניתם פה במקורת? אבל הוא לא פה, יש אותי את הבאות, הנה, הנה. אין לי אותו להרכבת. אין עליהם החמים, כן. אז תגיד אותו, תגיד. לא, תגיד, יאללה, אוקיי.
המצאי מנוחה נכונה תחת כתפי השכינה במעלות קדושים וטהורים כזוהר רקיע מזכירים את נשמת משפחת ריבק שהלכה לעולמו בעבור ש נדם לצדקה בעד הזכרת נשמתו לכן בעל הרחמים יסתירר בסתר כנפיו לעולמים ויצרור בצרור החיים את נשמתו אדוני אל נחלתו וינוח בשלום על משכבו ונאמר אמן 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 אבל לא טוב. לא. משפלה. משפלה. מצווה. משפלה. לצדקים. שפסמס. וכד לשלם. להתראות. כל טוב. אומר, זבצאי גליקלך, זבטקי מנגיד מן. זונציגה זגן עקיש די זבצאי. תתני, תתני נשיקה, ואז יהיה לך תותי מאושרת ותמצאי בעל טוב. לכי ותתני נשיקה למצבה ככה. למה? זה מה שהוא אמר. תבקשי את מה שאת רוצה. תבקשי מה שאת רוצה. כן, כן. גם את זה. כן, כן. תגידי לו תודה. תודה. שקוי. תודה. תודה. אוי, יש. הבידר. טוב.